טל מורי, שלום לך. אמא של איתי וליבי, נכון? איתי לוקה, היום אומרים לוקה בשיתוק מוחין. אומרים, אני לא אומרת ככה. איך את אומרת? מתמודד. מתמודד עם שיתוק מוחין. שיתוק מוחין, מה זה? שיתוק מוחי זה כמו שאומרת הנורולוגית שאני מאוד מעריכה, זה לא שיתוק ולא מוחי. זה בסך הכל מצב שבו יש איזושהי סיבה של דימום בין החדרים במוח, והוא מתיישב על חלקים מסוימים במוח, ונוצר איזשהו סוג של נמק, ומשפיע על היכולות הפיזיות, הקוגניטיביות של אדם. מה שמאוד משמח בזה, אם אפשר להגיד ככה, זה שאין שיתוק מוחי דומה למשנהו. וזה בעצם הרעיון, זאת אומרת, זה המקור לכל כך הרבה אופטימיות ביכולת ליצור שינוי. כן, כי יכול להיות שסוג של עבודה או סוגים מסוימים של טיפול יצליחו ליצור במוח אולי שבילים עוקפים לנמק הזה. לחלוטין, ולא יכול להיות בהכרח. רק צריך את האסטרטגיה הנכונה ואת ההנחיה הנכונה. כן. למה נוצר הדימום הזה אצל איתי? הייתה לידה עם הרבה מצוקה, ובמקום להטיס אותנו סביב כל הנסיבות לניתוח קיסרי, הייתה העדפה לעשות תהליך אחר של לידה טבעית ופחות מחושבת ממה שהייתה צריכה להיות. וזהו, וקיבלנו ילד שנולד מת למעשה. החוויה של הלידה הייתה מאוד לא פשוטה. הטיסו אותו לטיפול נמרץ בפגייה, ושם הנשימו אותו, סידרו את מה שהיה אפשר לסדר, ואז התחלנו בעצם בחיים של הורות מיוחדת. כשידעתם מההתחלה שמדובר פה בהורות מיוחדת, או הייתה תקווה שאם הוא חזר לחיים, אז חייכם יהיו נורמליים? אפילו לא חשבנו על המושגים כמושגים כאלו. החוויה הייתה מאוד קשה. זאת אומרת, אני מבחינתי, עד שלא ראיתי את איתי בתוך האינקובטור כמה שעות אחרי הלידה, הייתי בטוחה שעובדים עליי, שהוא בכלל לא חי, שהתינוק שלי מת. כן. וההליכה לשם, סביב, הייתי צריכה לנוח אחר כך, הייתה מאוד, אני זוכרת אותה ממש טוב, ואז ראיתי אותו שם באינקובטור. עוד לא היה לו שם. השם שלו נבחר בקפידה. כן? איתי, אחד מגיבורי דוד המלך, היה ברור שהוא צועד לקראת היות גיבור. ובאיזה גיל הבנתם שמשהו לא בסדר? די מההתחלה. זאת אומרת, הוא יצא מבית חולים כשהוא היה בן שבועיים, פחות או יותר, שזה זמן טוב יחסית לאירוע שעברנו. אבל די מההתחלה, לא שהיה לי משהו להשוות כי הוא הבכור, אבל אני כל כך מכירה שפה של גוף, כי שנים עסקתי בזה לפני כן, ביכולות של גוף, בפיתוח של... ואת מרגישה שאין פידבק על החזקה, על הדרך שאני מניחה אותו. כן. הרגשנו שמשהו שם אחר. וממש, ברור לי שאיתי בחר אותנו כמו בחר את הגישה שתקדם אותו בחיים. כי לאורך כל התהליך עם איתי פגשנו הרבה רופאים והרבה מטפלים. והרבה טיפולים, והנטייה שלנו, בני האדם בעולם המערבי, היא כל כך חסרת אמונה. היא כל כך סוגרת, היא כל כך לא מאפשרת, אוי, איזה מסכנים אתם. זה קורה לכל כך הרבה אנשים ששומעים על מישהו שעבר... כן. החוויה יכולה להיות אפשרות לבחור לשנות, ליצור איזשהו שינוי, ושינוי הוא תמיד אפשרי. זה מה שאני מלמדת. שינוי הוא תמיד אפשרי. באיזה גישה אתם בחרתם עבורו? בגישה ששינוי אפשרי. אז מה זה אומר מבחינת הטיפולים שהוא עבר? הם היו שונים? תראי, הרעיון הוא, וזה בעצם גם הגישה שלנו, הגישה הייחודית הזאת אומרת, קודם כל צריך לעבוד עם ההורים. הורים קיבלו לידם ילד כמו שיש איזשהו מאמר שכתבתי על שקראתי מישהי שכתבה שרציתי להגיע לארצות הברית ונחתתי בהולנד. קיבלנו ילד שהוא שונה. כן. קודם כל דבר ראשון, ההורים צריכים תמיכה, הם צריכים איזושהי הדרכה, הם צריכים מישהו שיראה להם שהשמיים לא נפלו. וקודם כל זה לגיטימי לחשוב שהשמיים נפלו, כי עבור אותו רגע השמיים נפלו, אין ספק. אתה שומע מושגים, אני זוכרת כשאיתה היה ממש בין 3 ימים, והרופאה אמרה לי שיש דימום בין החדרים, במוח, אמרתי, מה המוח של הבן שלי עושה בפה שלה? זה ממש, זה דבר שאתה לא מערבב כהורה. יש דברים שהם טאבו, אתה אל תיגע בילד שלי, הילד שלי הכל בסדר. כן. אז קודם כל לאפשר, הגישה היא 3 חלקים עקרוניים. התהליך האמיתי הוא בעצם המעבר מהיותי סוג של קורבן, הנה השמיים נפלו,
להיותי הרפתקן, להיותי לוקח את מה שיש לי, את מה שאלוהים נתן לי, כי הוא שמח עלי שאני אוכל להתמודד עם זה, והוא לוקח את זה מאוד רחוק, לוקח את זה הלאה. ובתוך זה יש את העיכול ואת ההחלמה, ומותר לי לבכות, ומותר לי לרחם על עצמי, ומותר לי הכל, זה כל כך לגיטימי, אבל המערכת לא מאפשרת. כי ברגע שמקבלים את האבחון, שהמעמד הוא נורא קשה, מטיסים אותך לכל כך הרבה טיפולים, תעשה פיזיותרפיה, ותעשה זה ותעשה זה. רגע, יש פה אמא ואבא שלא מבינים מי נגד מי. מה זה המושג הזה? מה זה שיתוק מוחי? מה זה כל הבחנה אחרת? כן. וזה אגב נורא חסר. מתוך המקום הזה, מתוך ההבנה של המצוקה של ההורים, מתוך הפידבק שטל בעלי ואני קיבלנו שאנחנו הורים מאוד שונים, הבנו שיש פה משהו שחייבים לעשות. חייבים להדריך גם את ההורים, גם את המשפחות, ולא רק זה, גם את אנשי הצוות הרפואי, את הרופאים, לתת מה שנקרא רפואה תומכת. שזה בעצם סוד ההצלחה. למה? בגלל שמעמד הבשורה, הרגע שבו אתה... כאילו, שיתוק מוחי למשל זה דוגמה קלאסית לאיזשהו מצב, שאתה לא יודע, אתה חי כאילו, אתה הולך לפיזיותרפיסטית, ואתה הולך לפה, ואתה הולך לשם, ואתה מרגיש שמשהו לא בסדר, ואתה רוצה רק שיגידו איך קוראים למה שיש לילד שלי, כי אני לא מכיר את זה, כי אני לא יודע, ובדרך כלל אתה מקבל את זה אחרי הרבה זמן. אם אתה מקבל את זה מתחת לגיל 3, שזה יופי, התברכת. כן. אבל תחשבי, שנים של ללכת באפלה ולא לדעת. זה המקום, נוצר הרגע שבו אתה מקבל את ההבחנה, ויושב מולך הרופא, וגם הוא במצב מאוד קשה, כי הוא צריך לתת לך הבחנה מאוד קשה, והבעיה היא גם שהוא לא יודע מה, הרי בשיתוק מוחין את אומרת יש כל כך הרבה דרגות, אי אפשר לדעת עד לאן הילד יגיע, אז הוא לא ממש יודע להגיד, חוץ מהעובדה שכרגע יודעים שיש שיתוק מוחין לצורך העניין הזה. מה יהיה עם הילד? אני לא יודע. איזה יכולות אולי יוכלו להיות לו? אני לא יודע. אין הרבה נסתר על הגלוי. גם זה, וגם המעמד הרגשי של הרופא כרופא. וגם המשאבים שהמוסדות מספקים, מסגרת הזמן שהרופא יכול להקדיש לי, הכסף או כל הדברים האחרים. אבל הגישה של רפואה תומכת היא לא מצריכה הרבה שינוי, היא רק עניין של הבנה, ובאמת בהדרכה מאוד מתמצתת אפשר להעביר את זה. לרופאים יש את הנטייה לתת את האבחון, אוקיי, שיתוק מוחי, ואגב יש דרגות, אבל הם לומדים מגיל מאוד צעיר להסתכל ולהסתמך על הסטטיסטיקות. וסטטיסטיקות לא מאפשרות נס רפואי, ונס רפואי קורה בכל רגע שאנחנו מאפשרים אותו. זה כל הרעיון. רגע. נס זה משהו מאוד נדיר. זה לא נדיר, זה העניין של תפיסה. כי עבור ילד עם שיתוק מוחי שלא יכול למשל להרים את הראש, בשבילו לשלוט בראש, זה נס. או עבור ילד שלא יכול לשלוט באזורים מסוימים בגוף שלו, או עבור ילד שהתקשה לדבר, הכל אפשר. אני לא מצפה מילד שיש לו שיתוק מוחי בדרגה מסוימת שילך להיות שחקן כדורגל. כן. אבל מה אכפת לכם אם אני מאמינה שהוא יכול? כמה כוח זה נותן להורים לראות, אתה יודע, עיקר העבודה עם ההורים היא לרטש להם את האמונות ואת כל מה שהם קיבלו מהסביבה. זה אפשרי? זה כשאתה בן אדם אפשרי. פסימי מטבעך שרואה את חצי הכוס המלאה, את יכולה להפוך אותו להסתכל על החיים כמוך? לא, אם אתה פסימי מטבעך, אז זה בחירה שלך להיות פסימי. אני לא משכנעת, זה כמו לשכנע מישהו להאמין באלוהים. או שאתה מאמין, או שאתה לא מאמין. אם אתה מגיע אליי, סימן שאתה רוצה ליצור שינוי. שינוי אפשרי. עכשיו אתה רוצה לעשות את הדרך קדימה. גם במעמד הפגישה של רופא, ולא רק רופא אגב, המון אנשי מקצוע, מכל מיני תחומים, צריכים לזכור, האבחון שאני עושה, ואני מאבחנת אגב, בכף רגל, האבחון שאני עושה משקף רק את מה שאני מאבחן כרגע. הוא לא מאבחן את מה שיהיה עוד שעה. זאת אומרת שבכל רגע נתון אני יכול ליצור שינוי. מה מצבו של איתי היום? הוא ילד מאושר. הוא גדל בבית שהמילה נכות למשל נכנסה רק ממש לאחרונה כשהיינו צריכים להתמודד עם תו נכה וכל מיני כאלה. כן, הוא בן 8 היום. הוא בן 8. הוא לומד בבית ספר רגיל. יש לו חברים. הוא יודע ללכת עם הליכון. הוא משתמש גם בכיסא גלגלים. הוא מדבר? הוא תקשורתי לחלוטין. הוא עיתונאי בפוטנציאל גבוה. פותח אתרים משלו, מאוד מתעסק עם מחשב. והוא באמת, הוא ממש משקף את מה שאנחנו ביחד. זה לא רק, זאת אומרת, גם אנחנו ההורים, אבל אין ספק שהוא היה פרטנר מדהים. כן. זה מין... ולדעתך המצב שלו היום הוא תוצאה ברורה מהגישה? חד משמעית. חד משמעית. אין ספק בכלל שלא, כי אני יכולה להגיד לך שאלמלא אני,
עברתי את התהליך האישי, את הלימודים שעשיתי, את תהליך ההתפתחות שלי, את העבודה עם אנשים הרבה לפני שאיתי נולד, אם לא היו לי את הכלים ואת הידע ואת האמונה השלמה שהכל אפשרי, הייתי אימא נורא ממורמרת, ממש ממורמרת. אני לא יכולה אפילו לדמיין את זה, זה נורא. כן. זה באמת נורא. תודה רבה לך, טל. בכיף. רק בריאות לאיתי, ואמן שנראיין אותך עוד 4 שנים, ותספרי לי שהוא עושה עוד כמה דברים, ושהוא התחיל לכתוב. הוא כותב, הוא עושה הכל. הוא כבר כותב? הוא למד לקרוא בגיל 4. היכולות שלו הן אינסופיות, רק השאלה מה ההורים משדרים. הכל אפשרי. זה לגמרי ככה, בתוך התבנית שקיבלתי, איפה משנה. כן, יפה. תודה רבה. בשמחה. אז יש לך ראייה שאני אוהבת. גם לך יש אותה? אני יושבת כשאת באה לבית? אני יושבת ואני מתפעמת.